שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי שבין ה-18 ל-25 בינואר 2020. אז כמו שאתם רואות ורואים, רקע אחר, דירה אחרת, אני כרגע עדיין מחפש בית. אני חושב שבכל השבועות שאני עושה את הסרטונים האלה בשבע שנים האחרונות, הפסדתי פעמיים שבוע, אז אני גם חייב לכן ולכם הסבר מדוע. קודם אנחנו נדבר על השביים. אחר כך אנחנו נדבר על דברים שהם קצת יותר אישיים שלי, שאני אשתף אתכם בהם, שתהיו מודעים לכל מה שקורה. אז קודם כל נדבר על השמיים. השנה, יש לנו שנה מאוד מאוד טרנספורמטיבית, כפי שאתם יודעות ויודעים, הולכים לבוא מעברים מאוד מאוד עוצמתיים, ובאמת, השבוע יש לנו ירח חדש, ירח חדש במזל דלי, במרובע לאורנוס. אם יש זמן להכניס דברים חדשים לחיים, אם יש זמן לעשות שינויים, זה הזמן. זה הזמן לאפשר לעצמכם להתגמש ולצאת מהחוקים הרגילים שלכם ולשנות. אממה, כמו שאני מזכיר, בתקופה הזאת צריך להיזהר, לא לחפש ולזרוק את התינוק עם האמבטיה. אנחנו יכולים להיות חסרי הערכה מספקת. כלפי מה שכבר יש לנו בחיים, מי שכבר יש לנו בחיים. להיות יותר מדי רומנטיים לגבי האפשרויות. תכף נזכיר את הרומנטיקה הזאת בעוד מילה, כי לקראת סוף השבוע אנחנו הולכים להיות יותר ויותר רומנטיים. יש בעצם צמידות של ונוס לנפטון בדגים ב-27 לחודש בשבוע הבא, וזה זמן שמביא איתו מסמוס. של גבולות בין אנשים. זה זמן שיכול להיות מאוד רומנטי, מאוד כיפי, אבל גם מאוד נאיבי. והוא יכול גם להוביל למה שנקרא נאיביות יתר, שבה אנחנו אחרי זה מופתעים מהמציאות שתופחת על פנינו. הוא יכול גם להוביל אותנו לפסיביות והתענגות והדוניזם. כלומר, איזשהו רצון פשוט לא לעשות כלום וליהנות. שיכול להיות כיף. יכול להיות כיף, אבל אולי דווקא הדבר הנכון. השאלה ממה הוא מונע, ואנחנו מגיעים לאיזשהו זמן שיש צורך להכיל את השינויים האלה בחיים שלנו. זה יכול להיות שינויים קטנים, באיך שאני עושה דברים, באיך שאני מבשלת, ביחסים שלי עם בעלי, לא יודע מה, בעבודה. אבל זה חשוב שניתן לעצמנו כרגע לעשות את השינוי מהדרך הרגילה. לעשות את השינוי מהדרך הרגילה. אנחנו יכולים להגיע למקום בסוף שבוע הבא שהוא קצת מקום של חוסר כוח. של אני רציתי לנסות, אני ניסיתי לשנות, אבל אני לא מצליח, לא מצליחה. צריך פה להיזהר מאנרגיה ירוקה, אנרגיה ירודה, בשילוב של הרגשות של אשמה או של בושה, שעלולות לגרום לנו להתנהל בצורה לא מכבדת אל עצמנו ואל אחרים. זה קורה גם בסוף שבוע הבא, ואני כבר רוצה שנתכונן לזה מעכשיו, כי בזמנים האלה אנחנו יכולים להיות קצת האויבים הגרועים ביותר של עצמנו, ולהרוס לעצמנו. אז בואו נתחיל עם הימים. קודם כל, ב-20 לחודש, השמש נכנסת למזל דלי, מזל טוב לכם הדליים. אני לא עובר ממש לפי הימים, אני עובר ככה פחות או יותר על הדברים החשובים. השמש עומד במרובע לאורנוס ב-23, וב-24 יש ירח חדש. כלומר, המרובע הזה לאורנוס נמצא שם גם בירח החדש. וממש לשבור דפוסים, בלי לזלזל בקיים. ללכת קדימה בלי להמעיט בערכו של מה שנשאר מאחור. וגם אם צריך להמשיך הלאה, לסגור דברים יפה. אנחנו מגיעים אל השנה החדשה בירח החדש, קלנדר הסיני, בלוח השנה הסיני, זאת שנת האחברוש המתכתי. אחברוש המתכת, וזאת שנה דווקא שצריכה להגדיל את המודעות שלנו ואת השמחת חיים שלנו, ואת השבטיות, את המשפחתיות, את הקהילתיות של כולנו, על פי הסינים. ואמן שכך. וגם שנה שאולי נצטרך לרדת כולנו לחיות בה... ביוב. לא, סתם. סתם אומר. ועכשיו קצת למה שקורה איתי.
בפברואר אני בעצם יצאתי מול אמא שלי ומול אשתי כטרנס. זה לא שהם לא ידעו את זה קודם, אבל אני הודעתי להם שכנראה אני הולך לעשות את התהליך המאוד קשה, מאוד ארוך ומאוד יקר הזה של התאמה מינית. התגובה שלהן הייתה הרבה יותר קשה ממה שצפיתי. צפיתי שהיא תהיה קשה לפחות מצד אשתי, לא צפיתי שהיא תהיה כל כך קשה מצד אמא שלי. זה הביא להידרדרות ביחסים ביני ובין אמא שלי האהובה, עד כדי כך שהיא התנתקה ממני בהודעת וואטסאפ לפני כחודש וחצי. וכרגע אין לי שום קשר איתה ושום תמיכה ממנה. אני יצאתי מהבית והתגרשתי לפני כחודש, כלומר מה שזה בעצם התגובה שזה עשה לאשתי זה מיידית היא התאהבה בגבר אחר. לא מיידית, אבל היא התאהבה בגבר אחר, שאיתו עכשיו, שיהיה להם בהצלחה. ואני יצאתי מהבית בתקווה למצוא דירה יותר מהר, לצערי אצל אמא שלי אני לא יכול להיות. וכרגע אני בין חברים ומשפחה, אני כרגע שומר על הבית המקסים שאתם רואים פה מאחוריי של דובל גליקמן ושלום ציון קינן, שאני שומר להם על החתולים המתוקים, הם צריכים לחזור היום מחול. אני לקראת כמה שנים מאוד לא פשוטות, לא מבחינה כלכלית, לא מבחינה בריאותית, לא מבחינה חברתית. המון המון אנשים יצאו לי מהחיים בעקבות ההחלטה שלי, רוב החברים שלי התחלפו, ולצערי החברים מעט מאוד מהחברים שהיו לי היו תומכים, חלקם לכאורה תומכים, אבל בוא נגיד שהזמנים שאני עובר, הבדידות והבעיות, הם לא קלות לאף בן אדם. ודווקא מעגלי התמיכה שלי היו הכי חשובים בזמן הזה. לא לקבל תמיכה מספקת היה מאוד קשה, ופשוט גרם לי להבין שאני צריך להמשיך הלאה. ואתם יכולים להבין כמה קשה בעצם לעשות וידאוים בזמן הזה, גם בתהליך של שינוי, גם בתהליך של חוסר בית וחוסר תמיכה. אבל אני החלטתי שאני לא מפסיק את הסרטונים האלה, או לא מפסיקה. אתם ראיתם שבשנה וחצי האחרונות אני נהייתי יותר נשי. אני הולך לעבור את התהליך הזה איתכם. ומדי שבוע אתם תראו אותי הופך להיות טיפה יותר נשי. במובן הזה אין לי שום מושג כאסטרולוג איך אני הולך לממן את התהליך הזה. ולכן אני הולך לפתוח איזשהו דף לגיוס המונים, שבו בפעם הראשונה אני הולך לומר שכל מי שרוצה ורוצים לתרום לי לסיוע של התהליך הזה, לסיוע של הגשמת חלום בין ה-42 שנה הזה שלי, שמאוד פחדתי להגשים, כי מאוד פחדתי שיעזבו אותי, מאוד פחדתי שלא יאהבו אותי כמי שאני, שלא יקבלו אותי. החיים שלי היו מלאים בעצם באנשים שאמרו לי להיות יותר גברי, לטובתי, כי הם רוצים בטובתי. הראשון היה אבא שלי שהסביר לי שאסור לי להתנהג כמו ילדה ואסור לי לבכות כמו ילדה. והאחרונות בשורה המאוד מכובדת האלה של אנשים יקרים וחשובים בחיים שלי זאת אשתי ואימא שלי. אחריהן לא תהיינה יותר. אני החלטתי שבכל זאת אני הולך עם האהבה, עם החלום שלי, עם האמת שלי. אני לא יכול לבוא ולהגיד לכם, ללכת עם האמת שלכם כל שבוע ועדיין לא לחיות אותה בעצמי. אז אני מקווה שאחרי שאני אפתח את הדף הזה לאט לאט תוכלו לסייע גם עם תרומות. וזה יהיה משהו שימלא לי את הלב בצורה אדירה. וכמובן, לשיעורים פרטיים, ייעוצים אישיים ולקבוצות, לפנות אליי כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה שאתם צופים, תודה שאתם צופות. להתראות.